ובכן, כדורי חיים גורי היה המקום בו שמעת לראשונה, נדמה לי, על הפלמ"ח. מתי הגעת לפלמ"ח באופן מעשי? אתה זוכר רגע זה? אני זוכר שבוועד הכיתה שלנו היה בחור בשם לידה, חבר משמר העמק היום, והוא היה איש הקשר עם ההגנה. ויום אחד הודיעו לנו לכולנו להתאסף בחורשת האקליפטוסים בכניסה לבית הספר. הייתה שעת ערב, לילה חשוך, הגיעה מכונית, ממנה ירדו שני אנשים, אחד מבוגר יותר שדיבר בקול צרוד, רווי עשן, והשני היה אלם יפה תואר, צעיר ממנו. הקשיש יותר היה דודקה, עליו השלום, חבר אשדוד דוד קננרי, והצעיר היה יגאל פייקוביץ'. מאוחר יותר יגאל אלון. יגאל אלון לימים, שהיה בן כפר תבור ובוגר בית הספר. הוא סיפר לנו על הפלמ"ח, ולמעשה גייס אותנו כתלמידים באותו לילה. כאן בידי חיים גורי אני מחזיק תעודת מגויס שלך מהפלמ"ח, תעודת מגויס הנושאת את השם חיים גורפינקל. נושא תעודה זו הינו מגויס לפלמ"ח, גדוד מחלקה א', חתימת המפקד.